גבר, כל הכבוד. וגם אותך ראיתי בשטח, נכון? יישר כוח, איך קוראים לך? דורון. דורון ו... אופיר. שותף שלי. יישר כוח. זה הראיות של ירושלים. חשפתך שדלק אחריו והפיל אותו על הארץ כבר? הפיל אותו על הארץ. כן. והוא המשיך להשתולל, הוא רצה לצאת ממנו. כן? כשהוא אמר לי שזה מחבל הוא דקר, אז אני גם קפצתי עליו ונתתי לו איזה מכה למטה. כל השוטרים ממש בשניות הגיעו, ממש, לשם תפסו אותו ברגע שראיתי את כל הכוחות מגיעים והכל. נתתי להם את ההמשך הטיפול. נשאר עוד בלי לחשוב פעמיים, נשארנו אותם שם שהם המשיכו טיפול באירוע, תוך מספר דקה, אולי דקה וחצי, הגענו כבר לתחנה מרכזית. עם ניידת? עם ניידת כמובן, הבחנו בפצוע. באתי לתת לו טיפול, להעניק טיפול לפצוע, אבל ברגע שהבנתי שהמחבל, אז קודם כל באמת רצתי כדי להפסיק את העבירה עצמה כחליו. ראיתי אותו ועוד מאבטח עם המחבל על הרצפה. הוא אולי בין המקומות היחידים בעולם שיש אירוע, אנשים לא בורחים, אלא רצים ומגיבים. אז הוא בדיוק תוך שנייה, גם רואים את זה בכל הצילומים, רץ ותפס. אחריו מגיע האזרח, שנייה אחרי זה מגיעים השוטרים. בסך הכל יש פה מנגנון, ציבור ומדע שמפנים ורופאים שמטפלים. סוג של מנגנון שהכל עובד, כל זה ביטחון. כל אחד בציר שלו נותן את החלק שלו בביטחון של הציבור, ויש פה באמת, אנחנו צריכים רק להתגאות במה שיש לנו בעיר הזאת, בכל המובנים שלה. אין שפו. המגע, יצירת מגע, זה המפתח. להיות ערני, לפתוח עיניים. ראית משהו? רצת. ראית משהו? רצת. יש לי משהו לתת לך? תראה איפה שמנו לך את זה, בול באמצע מגן דוד, אתה שם לב? יפה. שים לב, עירייה, משטרה, מדינה. מה מכסה אותם? מגן דוד. בן אדם. בן אדם, נכון? נכון.